אני קצת אסבר קצר על המערכות שיש בבית. זאת מערכת ישנה שקשורה לחימום, את יכולה לצלם אותה, שעובדת על נפט. יחסית מערכת ישנה למרות שהיא במצב טוב, אבל היא לא משומשת, היא מנותקת לגמרי. בואו תכירו את המערכת שקשורה לכל הנושא של החימום והקירור. בארץ אנחנו מרגילים שאותה יחידה, אותה יחידה גם מחממת וגם מקררת. היחידה הזאת בעצם אחראית על קירור הבית, זה בעצם המנוע, וגם היא מקררת את המנוע עצמו של החימום, שמיד אני אראה לכם איך זה בנוי. היחידה הזאת יושבת בחוץ, בואו ניכנס פנימה ונראה לכם איך יושבת היחידה בפנים.